אנחנו מבקשים מהאנשים לתפוס את הצד הימני פה והגברים הצד השמאלי. סובב אותו שמי.
יוסי, יוסי, תדבר רגע, רק. תגיד, נשים, נשים. אחת, אחת. אנחנו מבקשים מאנשים לתפוס את הצד הימני והגברים פה בצד השמאלי. אנחנו מזמינים את אמר הדאטרה הרב בטיסט. אנחנו מלווים בכאב גדול את יקירנו, חבר קהילתנו, רב חיים אליעזר וידבסקי. היום זה ימי חודש ניסן, ובימי חודש ניסן הלכה היא שאין מספידים, אשר על כן נאמר יחד שני פרקי תהילים. שיר למעלות, אשא עיני אל הערים, מאין יבוא עזרי. עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ. אל ייתן למות רגליך, אל ינום שומריך. הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. אדוני שומריך, אדוני צילך, על יד ימיניך. יומם השמש לא יקקה, וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובאך, מעתה ועד עולם. שיר המעלות ממעמקים קראתיך אדוני. אדוני שמע וקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. אם עוונות תשמור יה,
אדוני מי יעמוד. כי עמך סליחה למען תברא. קיוויתי אדוני, קיוותה נפשי, ולדברו אוכלתי. נפשי לאדוני, משומרים לבוקר, שומרים לבוקר. יחל ישראל אל אדוני, כי מאדוני החסד והרבה עם עובדות. והוא יבדה את ישראל מכל אבונותיו. קשה להאמין שאנחנו עומדים כאן ואומרים קדיש כל כך הרבה הזדמנויות היו לנו להגיד קדיש על בני משפחה, על סבים, סבתות, ותמיד אמרנו אי אפשר, יש לנו אבא ואמא. עכשיו אמרנו קדיש. ידידיי, בית כנסת נועם, אתם הכרתם מקרוב את אבא. השנים האחרונות, ואתם יודעים מה עבר עליו, מה הוא סבל, איך הוא הידרדר במשך השנים. מתי שיכולנו, מתי שהוא היה יכול, הבאנו אותו לבית כנסת, שהוא יהיה בין אנשים, והוא התיידד איתכם, והוא הרגיש כאן בבית. אני חייב לשתף אתכם בתחושה האישית במשך השנים שעברו. היו המון פעמים שהמצב היה נראה רע מאוד, היינו בבית חולים, הרופאים לא נתנו לנו תקווה, ואני
ברוך השם, אבא שרד. ובתקופות האלו, אני רק בן אדם, ולמרות שאני מאוד אופטימי בטבעי, אני חשבתי, אוי, מה יקרה אם אבא ילך, אם הוא לא ישרוד? ואני הכנתי כבר בראש מה אני אגיד עליו שיגיע היום. והאמת היא שהיה לי תוכנית, הייתי יכול לעמוד כאן ולדבר שעה וחצי, שעתיים, על המעלות שלו, על מה הוא היה עבורנו, מה הוא עשה בחיים. אבל מה? אמן שטרחט ונגוט לחט, והקדוש ברוך הוא לקח אותו אליו, קפה בניסן, תקופה שלא מספידים. אז אני לא אספיד, בפעת כבוד לאבא, אני אפילו לא אעשה כאילו, בגלל שאי אפשר בכמה מילים או כמה משפטים לתאר מי הוא ומה הוא ומה עבר עליו בחיים. אז עדיף לא להגיד שום דבר, ובעזרת השם יהיה או בשלושים או בהזדמנויות אחרות יהיה לנו הזדמנות לתת לאבא את הכבוד שמגיע לו, ולהלל אותו, ולהלל את החיים שהוא חי. אבל היום זה לא הזמן. אבל מה שכן נשאר זה להודות. להודות מותר. אז אני ראשית רוצה להודות לקדוש ברוך הוא, קודם כל, שנולדתי למשפחה כה מיוחדת, עם הורים כאלו שאין כמוהם. וזכיתי שהיום, רק היום, בגיל 67, אני נהפכתי ליתום. זאת אומרת שאני נהניתי מהורים נפלאים המון שנים. ועל זה אני מודה לקדוש ברוך הוא, הכל רגע, רגע ורגע. ובנוסף, אני מודה לו לא רק על ה-67 שנים, אלא המון המון תודה על ה-8.5 שעות שבילינו מ-11 בלילה אתמול עד 7.24 בבוקר. אנחנו במשפחה, הילדים, הנכדים, ראינו ניסים גלויים. אתמול שאמא התקשרה, תבוא מהר, אבא לא מרגיש טוב, והיא כבר אמרה, אבא הלך לי. כשאני הגעתי אחרי 2 דקות, שריאל כבר היה שם עם דובי, שניהם התחילו החייאה, ועמדתי בצד והשתעתי לראות איך בן ונכד פועלים במסירות, במקצועיות, במסירות נפש להציל את אבא, את סבא. וברוך השם, זו הזדמנות גם כן להגיד תודה לשריאל ודובי על העקשנות שלהם, זה שהם לא ויתרו, ובעזרת השם ובעזרת הצלה ואנשי מד"א והפרמדיקים וכל מי שהגיע, אחרי כמעט שעה לקחנו אותו לבית חולים, והיה לנו את הזכות להיות איתו עוד 8 שעות
ללטף אותו, לדבר איתו, לנשק אותו, לחבק אותו, לומר תהילים, כמה תהילים נאמר בזכותו. ועל כל זה מודים אנחנו לך. אני רוצה עוד פעם להודות לקהילה על היחס שנתתם לאבא במשך השנים שהוא היה כאן. הוא מאוד אהב להיות כאן בבית כנסת. הוא אהב את הרב, את הידידים, המתפללים. הוא הרגיש כאן צעיר. איך אפשר בלי להודות לאמא? אתם יודעים שהמחלה שהיה לאבא זה מחלה שהתחיל לפני 14 שנה, ובשנים האחרונות אבא לא היה יכול לעשות שום דבר בלי עזרה. ואנחנו הילדים, הנכדים, ניסינו להיות שם מתי שהיו זקוקים לנו, אבל אמא הייתה שם 24/7. כשאנחנו ישנו במיטות שלנו, היא שמעה את הסבל של אבא, וזה לא פשוט, והיא התמודדה, והיא הייתה לעזרתו במשך כל הזמן, כל התקופה. אז אפילו בחודש ניסן מותר להגיד תודה לאמא, ושהיא תזכה לאריכות ימים משנים בבריאות טובה, ותישארי צעירה לנצח. אני רוצה להודות גם לילדים והנכדים הנפלאים שלנו שחיבקו את סבא, סבא רבא בחום, עטפו אותו בחום. הם היו באים פעם בשבוע לאחרונה להיות איתו לערב שירה של הנכדים, וראינו איך שהעיניים שלו נפתחו כשהוא ראה אותם. איזו תענוג, איזו עונג היה לו והילדים והנכדים הקטנים והמתוקים. ברוך השם זכינו. אני רוצה להודות גם, זה חלק של הכרת הטוב, למי שהיה הצל של אבא יומם ולילה במשך כל התקופה. זה רוני, שכולכם מכירים, שהיה בא ועוזר לנו גם בבית כנסת. אבל תודה לך על הטיפול המסור שנתת לאבא. אני רק אסיים ואני אגיד ששום דבר זה לא סתם, שום דבר, אפילו תאריך שבן אדם הולך לעולם האמת, עולם שכולו טוב, לא סתם. ואנחנו היום בערב יום השואה השבוע. אני זוכר שרב לאו, שיהיה בריא, דרך אגב, אבא שלנו הגיע לארץ באותו אונייה של רב לאו ואח שלו. רב לאו היה אומר שהנרצחים של השואה לא, זה לא נגמר ב-1945, אלא כל בן אדם שעבר את השואה, מתי שהוא נפטר, לא משנה מתי, אם זה 10 שנים אחרי זה, 20 שנה, או 70 שנה אחרי זה, הוא גם כן נרצח בשואה על ידי הנאצים ימח שמם. אני זוכר בגיל 49,
שאבא חטף את כיף לב פעם ראשונה, ואנחנו היינו שבורים, אז אבא קרא לי ואומר לי, יודלה, מה אתה חושב? אני בן 49 היום, כמה אני כבר יכול לחיות אחרי מה שאני עברתי? עוד 5 שנים, עוד 10 שנים. זה היה כשהוא היה בן 49. הוא נפטר, ברוך השם, בשיבה טובה, בגיל 94. והוא השאיר, ברוך השם, דור ישרים מבורך. ואני מודה לקדוש ברוך הוא על הכל. בילה מוות הנצח. לא מאמין שאני אומר את זה. אוי אבאלה, תן לי אף כל פנים. טוב, שרי לדבר בבית שמש. אנחנו הזמנו אוטובוס למי שמעוניין ללוות טבא עד ארץ החיים, והשיבה יהיה בעזרת השם בבית של אבא ואמא כאן בברטונוב 14. אבא רחמים קרדיק הרב. טוב, אז אנחנו נלווה את אבא עד ברחוב ברטונו ואיפה שהוא יגר. אני מבקש מכל הנכדים, אנחנו והנכדים, אנחנו נלך קדימה, ואני מבקש מכמה אנשים לבוא ולהביא את אבא בדרכו האחרונה, ללוות את אבא בדרכו האחרונה. מנהג ירושלים שהנכדים הולכים קדימה לפני המיטה. תחשבתי רגע, אני רוצה לקחת אותו של צעדי גם.
אמרו פרקי תהילים, כלום? לא, עכשיו, כשאתם ילדים לא אומרים שבסדר רדיון וכל זה? מה, בספרות? לא, חייבים להגיד, זה אוהב שהחייבים. חייבים, חייבים להגיד, חייבים. להגיד השם בסתר עליון, להגיד זה חייבים. יושב בסתר עליון עם מישהו יודע בעל פה. חייבים אחי, אם אתה מת. מישהו יכול להוביל את הפרקי תהילים? סקוויח. Are we stopping here or go there? I'll come by and see you for 30 years. I'll come by and see you for 30 years. אתה רואה מה להצלם? כן. אתה בודד שעובד שלך. לא, אתה מצלם יפה. צריך להגיד קדיש עושה. כן, מי עדיף? רק אחרי שהוא על המיטה. כן.
Is Hannah there by the car? Didn't I see Hannah? Yeah, she's by the car. Okay, I'm gonna go to her. Hey, everyone.
Okay. Up. אנחנו מבקשים מהאנשים לתפוס את הצד הימני פה והגברים הצד השמאלי. סובב אותו שמי. אנחנו מבקשים מאנשים לתפוס את הצד הימני והגברים פה בצד השמאלי. שאומרים את זה בסדר.
לצאת אותו. אנחנו מזמינים את אמר הדאטרה הרב בטיסט. אנחנו מלווים בכאב גדול את יקירנו, חבר קהילתנו, רב חיים אליעזר וידבסקי. היום זה ימי חודש ניסן, ובימי חודש ניסן הלכה היא שאין מספידים, אשר על כן נאמר יחד שני פרקי תהילים. שיר למעלות, אשא עיני אל הערים, מאין יבוא עזרי. עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ. אל יתן למות רגליך, אל ינום שומריך. הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. אדוני שומריך, אדוני צילך, על יד ימיניך. יומם השמש לא יקקה, וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובאך, מעתה ועד עולם. שיר המעלות ממעמקים קראתיך אדוני. אדוני שמע וקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. עם עוונות תשמור יה, אדוני מי יעמוד. כי עמך סליחה, למען תברא. קיוויתי אדוני, קיוותה נפשי, ולדברו אוכלתי. נפשי לאדוני, משומרים לבוקר, שומרים לבוקר. יחל ישראל אל אדוני, כי מאדוני החסד והרבה עם עובדות. והוא יבדה את ישראל מכל עוונותיו.
קשה להאמין שאנחנו עומדים כאן ואומרים קדיש כל כך הרבה הזדמנויות היו לנו להגיד קדיש על בני משפחה, על סבים, סבתות ותמיד אמרנו אי אפשר, יש לנו אבא ואמא עכשיו אמרנו קדיש ידידיי, בית כנסת נועם, אתם הכרתם מקרוב את אבא השנים האחרונות ואתם יודעים מה עבר עליו, מה הוא סבל, איך הוא הידרדר במשך השנים, מתי שיכולנו מתי שהוא היה יכול, הבאנו אותו לבית כנסת, שהוא יהיה בין אנשים, והוא התיידד איתכם, והוא הרגיש כאן בבית. אני חייב לשתף אתכם בתחושה האישית במשך השנים שעברו. היו המון פעמים שהמצב היה נראה רע מאוד, היינו בבית חולים, הרופאים לא נתנו לנו תקווה, וברוך השם אבא שרד, ובתקופות האלו אני רק בן אדם, ולמרות שאני מאוד אופטימי בטבעי, אני חשבתי, אוי, מה יקרה אם אבא ילך, אם הוא לא ישרוד? ואני הכנתי כבר בראש מה אני אגיד עליו שיגיע היום. והאמת היא שהיה לי תוכנית, הייתי יכול לעמוד כאן ולדבר שעה וחצי, שעתיים על המעלות שלו, על מה הוא היה עבורנו, מה הוא עשה בחיים. אבל מה, אמן שטראכט ונגוט לאכט, והקדוש ברוך הוא לקח אותו אליו קפה בניסן, תקופה שלא מספידים. אז אני לא אספיד, בפעת כבוד לאבא, אני אפילו לא אעשה כאילו, בגלל שאי אפשר בכמה מילים או כמה משפטים לתאר מי הוא ומה הוא ומה עבר עליו בחיים. אז עדיף לא להגיד שום דבר, ובעזרת השם יהיה או בשלוישים או בהזדמנויות אחרות יהיה לנו הזדמנות לתת לאבא את הכבוד שמגיע לו ולהלל אותו ולהלל את החיים שהוא חי. אבל היום זה לא הזמן. אבל מה שכן נשאר זה להודות. להודות מותר. אז אני ראשית רוצה להודות לקדוש ברוך הוא, קודם כל שנולדתי למשפחה כה מיוחדת עם הורים כאלו שאין כמוהם,
זכיתי שהיום, רק היום, בגיל 67, אני נהפכתי ליתום. זאת אומרת שאני נהניתי מהורים נפלאים המון שנים. ועל זה אני מודה לקדוש ברוך הוא על כל רגע, רגע ורגע. ובנוסף, אני מודה לו לא רק על ה-67 שנים, אלא המון המון תודה על ה-8.5 שעות שבילינו מ-11 בלילה אתמול עד 7.24 בבוקר. אנחנו במשפחה, הילדים, הנכדים, ראינו ניסים גלויים. אתמול שאמא התקשרה, תבוא מהר, אבא לא מרגיש טוב, והיא כבר אמרה, אבא הלך לי. כשאני הגעתי אחרי 2 דקות, שריאל כבר היה שם עם דובי, שניהם התחילו החייאה, ועמדתי בצד והשתעתי לראות איך בן ונכד פועלים במסירות, במקצועיות, במסירות נפש להציל את אבא, את סבא. וברוך השם, זו הזדמנות גם כן להגיד תודה לשריאל ודובי על העקשנות שלהם, זה שהם לא ויתרו. ובעזרת השם ובעזרת הצלה ואנשי מד"א והפרמדיקים וכל מי שהגיע, אחרי כמעט שעה לקחנו אותו לבית חולים והיה לנו את הזכות להיות איתו עוד 8 שעות, ללטף אותו, לדבר איתו, לנשק אותו, לחבק אותו, לומר תהילים, כמה תהילים נאמר בזכותו. ועל כל זה מודים אנחנו לך. אני רוצה עוד פעם להודות לקהילה על היחס שנתתם לאבא במשך השנים שהוא היה כאן. הוא מאוד אהב להיות כאן בבית כנסת. הוא אהב את הרב, את הידידים, המתפללים. הוא הרגיש כאן צעיר. איך אפשר בלי להודות לאמא? אתם יודעים שהמחלה שהיה לאבא זה מחלה שהתחיל לפני 14 שנה, ובשנים האחרונות אבא לא היה יכול לעשות שום דבר בלי עזרה. ואנחנו הילדים, הנכדים, ניסינו להיות שם מתי שהיו זקוקים לנו, אבל אמא הייתה שם 24/7. כשאנחנו ישנו במיטות שלנו, היא שמעה את הסבל של אבא, וזה לא פשוט, והיא התמודדה, והיא הייתה לעזרתו במשך כל הזמן, כל התקופה. אז אפילו בחודש ניסן מותר להגיד תודה לאמא, ושהיא תזכה לאריכות ימים משנים, בבריאות טובה, ותישארי צעירה לנצח. אני רוצה להודות גם לילדים והנכדים הנפלאים שלנו שחיבקו את סבא, סבא רבא בחום, עטפו אותו בחום,
הם היו באים פעם בשבוע לאחרונה להיות איתו לערב שירה של הנכדים, וראינו איך שהעיניים שלו נפתחו כשהוא ראה אותם. איזו תענוג, איזו עונג היה לו והילדים והנכדים הקטנים והמתוקים. ברוך השם, זכינו. אני רוצה להודות גם, זה חלק של הכרת הטוב, למי שהיה הצל של אבא יומם ולילה במשך כל התקופה, זה רוני, שכולכם מכירים, שהיה בא ועוזר לנו גם בבית כנסת. אבל תודה לך על הטיפול המסור שנתת לאבא. אני רק אסיים ואני אגיד ששום דבר זה לא סתם. שום דבר, אפילו תאריך שבן אדם הולך לעולם האמת, עולם שכולו טוב, לא סתם. ואנחנו היום בערב יום השואה, השבוע, אני זוכר שרב לאו, שיהיה בריא, דרך אגב, אבא שלנו הגיע לארץ באותו אונייה של רב לאו ואח שלו. רב לאו היה אומר שהנרצחים של השואה, זה לא נגמר ב-1945, אלא כל בן אדם שעבר את השואה, מתי שהוא נפטר, לא משנה מתי, אם זה 10 שנים אחרי זה, 20 שנה, או 70 שנה אחרי זה, הוא גם כן נרצח בשואה על ידי הנאצים ימח שמם. אני זוכר בגיל 49, שאבא חטף התקף לב פעם ראשונה, ואנחנו היינו שבורים, אז אבא קרא לי ואומר לי, יודלה, מה אתה חושב? אני בן 49 היום, כמה אני כבר יכול לחיות אחרי מה שאני עברתי? עוד 5 שנים, עוד 10 שנים. זה היה כשהוא היה בן 49. הוא נפטר, ברוך השם, בשיבה טובה, בגיל 94. והוא השאיר, ברוך השם, דור ישרים מבורך. ואני מודה לקדוש ברוך הוא על הכל. בילה מוות הנצח. לא מאמין שאני אומר את זה. אוי אבאלה, תן לי על כל פנים. טוב, שרי לדבר בבית שמש. אנחנו הזמנו אוטובוס למי שמעוניין ללוות טאבא עד ארץ החיים, והשיבה יהיה בעזרת השם בבית של אבא ואמא כאן בברטונוב 14. אבא רחמים קרדיץ' הרב. טוב, אז אנחנו נלווה את אבא עד ברחוב ברטונוב ואיפה שהוא יגר. אני מבקש מכל הנכדים, אנחנו והנכדים, אנחנו נלך קדימה, ואני מבקש מכמה אנשים לבוא ולהביא את אבא בדרכו האחרונה, ללוות את אבא בדרכו האחרונה.
מנהג ירושלים שהנכדים הולכים קדימה לפני המיטה. תחליפותי רגע, אני רוצה לקחת את הפרסי צעדי גם. אומרים פרקי תהילים, כלום? לא, עכשיו שאתם ילדים לא אומרים שבסדר רדיון וכל זה? בספרות. לא, חייבים להגיד, לא אפשר, חייבים. חייבים, חייבים להגיד, חייבים. להגיד השם בסתר עליון, להגיד זה חייבים. יושב בסתר עליון עם מישהו יודע בעל פה. חייבים אחי, אם אתה מת. מישהו יכול להוביל את הפרקי תהילים? סקוויח.
Are we stopping here or until there? Are we stopping here? אתה בודק שהעובד שלך. אה, זה יפה. אתה רוצה? צריך להגיד קדיש את זה. כן, הם יעדים. רק אחרי שהוא על המיטה. כן. Thank you.
מתקדש שמי רבה ימד יברח ירושי וימליך מלכותי ויצמח וכנה ויקרב משיפי בחי יכון וביום יכון ובחיי דחובי ישראל בגלה ובזמן קריב למרו אמן ממש מי רבה מבורך ישתבח ויספר ויתרומם ויתנשא ויתאדר ויתעלה ויתעלל שמי דקודשה ברכו לילה מכל בחטא ושירתה תושבחתה ונחמתה תמירן בימה וימרו אמן יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים טובים עלינו וכל ישראל וימרו אמן עושה שלום במומם, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ויבוא אמן. בקשה סליחה ומחילה, לא? תודה. מה, שבעה? פה. ולמי יש את הטלפון שלך?
My kids are here. My kids are in Thank you.
קשה מאוד להאמין. שאנחנו עומדים כאן בטקס הלוויה של אבי מורי, אני מבקש סליחה שאני קשה לי לדבר בעברית כרגע, אז אני אדבר באנגלית. חודש סמנסה וניסן בהלכה says that one doesn't say a hesped on the niftar. As difficult as this is, I will try to do my best to follow the halakha. Any death is very difficult, but certainly the death of a parent at any age leaves a deep hole in one's heart with a feeling of loss and sorrow. Having the zchut of being a member of Hatzalah for some 37 years, I realize that death is part of the life cycle. Every person that is born has his time set by HaKadosh Baruch Hu to die. And just like we see a miracle at the birth of a child, so too have we been zocher to see a miracle in death. Chani and I were set to travel this morning at 4 a.m. to the United States so that we can be with Mom and Dad. I can't imagine what would we have done if we were on the plane when this happened. That HaKadosh Baruch Hu has done such a chesed for us and for Abba. That Ima called us when Saba took his last breath last night. And just as HaKadosh Baruch Hu has given me the zchut over so many years to be able to run and save lives of strangers, of people who I don't know, have never met, he gave me the zchut to be able to perform achia on my own father, to give me the yeshiva das, to be able to perform properly together with my children that were there, together with my family of Hatzalah and Mada, and gave us the zchut that Abba returned to us from the other side. Then after 45 minutes, he started to breathe. He had a dofek, his heart started to pump. That HaKadosh Baruch Hu gave us 8.5 hours of additional hours of life. And as I've said so many times since then,
years to give us a minute of life back to people. How important is Kedushat HaChaim? How in the day and age that we live today, he's 90 already, let him go, it's not important. And HaKadosh Baruch Hu has taught me that Kedushat HaChaim means a moment of life is so important. And he gave me, gave us the ability that Saba returned to us for 8.5 hours. And I'm so proud of our family, all the children, Nichadim, Ninim, they all came, Nipared, Saba, Liot Ito, Nodakot Eilu, and the additional Nes that Saba refused to leave so Ima, Miriam and Chani left the room and started walking towards the elevator. And only then, B'nachat Ruach, the Neshama left and returned to HaKadosh Baruch Hu in Gan Eden. As Yudas said, it's very difficult because unfortunately because of the age, yes, we went through in our minds what we would say at this moment, but because of Chodesh Nisan, the only thing that we're left to do is to give Shevach Avodaya LeBorei Olam for all the wonderful things that he has bestowed on our family. For sending us an angel in the form of Rani, who has taken care of Ava for the past 9 years with such wonderful devotion, for assisting Ima with everything that is needed to be done in the house, for always being available to help the children, the grandchildren. Rani, thank you very, very much. You are very, very special. I would like to thank HaKadosh Baruch Hu for allowing you and I the ability to daven and put on tefillin on Saba every single day, and to all the grandchildren for those days that we were not able to, that came and assisted. And Abba was zocher to put on tefillin almost every single day. The opportunity to bring out the best of our grandchildren and great-grandchildren in their weekly Tuesday singing session for Saba. And as Yuda pointed out, his face lit up. Even though it was difficult to know what he felt inside, but you saw the change, you saw the calmness. And also to thank Yuda, my dear brother, my sister Miriam, and my wonderful wife Chani, for the constant effort that you all made to make Saba as comfortable, to make Abba as comfortable as possible these past years. And of course, I would like to wish Ima Arichut Yamim and continued health
and thank her for being such a wonderful Eish Yisrael, being so Mesul to Abba, being such a wonderful role model, not only for the family, but for the entire community. How many people just today, but throughout, have come over to me and said how lucky we all are for the importance that we put place on family, on a mishpacha, and Ima, you played the major role in that of teaching each and every one of us how to respect one another, whether you agree or didn't agree with them, how to behave and smile to one another, how always to give of yourself and never wait till you're asked, to look around you and have your eyes open, and to see the need of others. This is something that, Imale, you can be very proud of. And lastly, my dearest Abba, all the wonderful things that you have taught us, that we, your children, and your Einiklach and your E-Einiklach will carry with us throughout our lives. And yet, I feel it's appropriate to ask for slicha mechila, for not always giving you the proper kavod that you so justly deserve. Abba, please be a melet yoshe for Ima, your children, your grandchildren, your great-grandchildren, your family and friends, and all of Klal Yisrael. Ila mavet lanetzach u'mocha Adonai Elohim d'imamiyat p'nei nefetim. שם הגאולה של פעולת מצרים. זכינו יחד עם סבא בימים האחרונים לדבר הזה עם ילדים, אלא גם, כמו שהבליעזר אומר, על שם הגאולה עתידה, כי בניסן יגלו ובניסן עתידים יגאל. יש הבדל מהותי בין שתי הגאולות האלה, כמו שחזל לימדו אותנו. בגאולת מצרים למדנו ושמענו על הניסים הגלויים, על עשרת המכות ועל קריאת ים סוף. אנחנו יודעים שהגאולה עתידה, אנחנו צופים בעזרת השם לראות גאולה שהיא כמעט, גאולה שהיא טבעית בדרך הטבע, היא לא במיסים גלויים. הגמרא במסכת סוכה בנושא הזה דנה בפסוק של ספדה ארץ, משפחות משפחות, שיש בזה מחלוקת, אבל פליגי ברב דוסא ורבנן, אחד אמר המשיח בן יוסף שנהרג, ההספד הזה הוא המשיח בן יוסף. מסביר המהר"ל מה זה, מה עומד. או שכותב, האומה הישראלית דומים לאדם אחד שיש בו 12 איברים, ויש באדם שני איברים. והם מלאכים על האיברים, הראש והלב. יש את מלכות יהודה נגד הראש, ויוסף, שהוא תמיד כנגד הלב. בעצם הוא מחדש את המשיח בן יוסף. והגר"א בספר כל התור, התלמיד שלה גם מסביר, שאנחנו רואים בעצם תהליך, התהליך העתידית בו שתי גאולות, וזו גאולה של משיח בן יוסף, שזו בנייה החומרית של, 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 של עם ישראל דרך הכוח הפיזי, והעבודות של קיבוץ הגלויות, והרחבת יישוב ארץ ישראל, ובניית בית המקדש, כל הצד הפיזי שיתבצע בעזרת משיח בן יוסף, שיהיה הכוח מאחורי כל גאולה.
ואנחנו זכינו בדור שלנו ממש לראות את זה בעיניים. וזה נכון גם ברמה של כלל ישראל, וגם נכון ברמה הכי משפחתית ואישית. וזכינו לראות לך גם הגלות הארוכה, וגם הצרות שבדור האחרון, דור של סבא וסבתא, שהצליחו גיבורים מעטים לצאת מהתופת ולצאת מהגלות. ולפעמים יצאו ממש סבא לבד, בלי משפחה, בלי הורים, אחים, אחיות. זה באורך של נס נסתר, וזה באור של נס גלוי, עם כוחות שלא ניתן להבין בכלל איך הם יהיו, לבנות משפחות לתפארת, ולדאוג לפרנס את המשפחה, ולייצר שפע שאלוהים לא יכולים לדמיין. ואנחנו יודעים שלאורך ההיסטוריה, עם ישראל חי במחזוריות, שתמיד אנחנו נאלצים לרדת כדי לעלות מרמה לבירה, אנחנו צריכים כל הזמן ליפול כדי להגיע לגאולה העתידית ולכל גאולה, להגיע לייעוד שלנו. וחז"ל לימדו אותנו, וזה מה שהיינו בגמרא, שגם בגאולה העתידית אנחנו נאלץ לעבור את התהליך הזה של משיח בן יוסף, גם אחרי שנראה את זה בעצם מתחילת הגאולה, את הבנייה הפיזית של כל מה שיש לנו. הוא בסוף ייהרג במלחמה, ורק לאחר מכן, אחרי נפילה והצרות האלה, אנחנו נזכה לראות את משיח בן דוד. והאריז"ל מחדש חידוש מאוד חשוב, שאנחנו בעצם לא צריכים להשלים עם הגזרה הזאת, בזה שאנחנו לאורך ההיסטוריה היינו צריכים ליפול כדי לקום, זה לא מחויב במציאות, ולכן הוא כותב שאנחנו חייבים להיזהר מאוד בכל תפילה שאנחנו בכל 18. כשאנחנו אומרים בכיסא דוד עבדך, אנחנו צריכים לכוון לכך שבגאולה הזאת, בגאולה עתידה, אנחנו נזכה לגאולה השלמה בביאת דוד משיח צדקנו, לא דרך לאחר נפילה, אלא שנזכה מתוך ההתרוממות של משיח בן יוסף להגיע ישר לשלמות למשיח בן דוד. וגם באופן הכי משפחתי ופרטני, אנחנו לצערנו מתמודדים עם הצרה הזאת. אנחנו מתמודדים עם... לא זכינו לראות אולי את קיום התפילה במלואה. אנחנו מבקשים מסבא. אנחנו יודעים שכמו שבכל החיים שלו הוא היה בעצם מליץ יושר של המשפחה. הוא דאג לנו בכל פרט ופרט. דברים גשמיים ורוחניים. וכל רגע, כל פעם שראינו אותו זה היה... דיבר על... דואג, הוא דאג לנו. אנחנו מבקשים שהמשיך להיות מליץ יושר. הוא סבתא, אבא ואימא, דוד דוד ומיריה. עבור כל המשפחה, עבור כלל ישראל, שנזכה לגאולה שלמה בקרוב, כי נשמתו של סבא צרורה בצרור החיים. יום קשה מאוד היום, סיבות מובנות. פעם ראשונה שאני ושריאל חווים את החוויה הזאת. אבל זה אחד הדברים הכי קשים, בכל אופן בשבילי, זה לעמוד כאן ותוך תוכי אני רוצה לשבח ולהלל ולדבר ולהוציא מהלב את כל האהבה והאהדה שיש לי לאבא שלי. ואני לא יכול. ואני לא יכול, וזה קשה מאוד. אבל זה היהדות. זה היהדות, לדעת שהקדוש ברוך הוא דרך חז"ל שם גבולות. זה מותר, זה אסור. יש סיבות, לכל דבר יש סיבה. אנחנו לא תמיד מבינים את הסיבות, אבל אנחנו חשים את הקושי. הקושי העצום לעמוד כאן עם אבא לפנינו בלי היכולת להיפרד וללוות אותו עם כל הדברים העצומים
לגלות את כל הדברים העצומים שאני מכיר בזמן הזה. אני אמרתי, דיברתי בפתח תקווה, אבל אני רואה כאן הרבה פנים חדשות שלא היו. אני, סליחה אם אני עובר קצת על מה שאמרתי אז, אבל עם כל הקושי שהזכרתי, אני חש שאנחנו עושים חסד עם אבא, שאנחנו מלווים אותו על פי ההלכה. אנחנו זכינו, שריאל ואנוכי, לגדול בבית של שומרי תורה ומצוות, וזה לא דבר מובן מאליו, בגלל שלצערנו הרב, אחרי מה שהדור הקודם עבר בשואה, ישנם הרבה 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 משפחות שהלכו לאיבוד, הרבה משפחות ש לא הבינו מה קרה ומרדו, וחס ושלום אני לא בא בטענה לאף אחד איך אי אפשר להבין אותם, אי אפשר אפילו לחוש מה הם עברו בשואה. אבל מה שאני כן יודע זה איזו גבורה זה היה מצד אבא ואמא להחליט להקים בית נאמן בישראל. כפי שהם ראו בבתים שלהם. אז אנחנו חלק מהשלשלת של הדורות של עם ישראל בזכותם. אז היום אנחנו צריכים להתאפק, ולמרות שאני דמיינתי את עצמי עומד כאן, כפי שאמרתי, בכמה מצבים קשים שאבא היה, וחשבנו עוד זה כבר הסוף, ולא, הקדוש ברוך הוא עשה חסד עם חיים אליעזר, אבי מורי, שהחיים שלו אלוקים עזר לו, אלי עזר. הייתה עזר בחיים שלו מתחילה עד הסוף, ועל זה אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, שאבא שרד את השואה, והוא שרד הרבה ניסיונות אחרות, ובזכותו אנחנו היום יכולים להיות גאים בילדים שלנו, בנכדים שלנו, בנינים של אבא, שבלי עין הרע זכה ל... בלי עין הרע כבר יותר מ-40 נינים בלי עין הרע. זה פשוט מדהים, בגלל שאחרי השואה הוא היה לבד, לבד. אח שלו נהרג, ההורים נהרגו, מצא את אימא, והם לבד שניהם הקימו מה שהם הקימו. אז מה שאני רוצה לומר כאן זה, הזמן יבוא בעזרת השם, שאנחנו, אם זה ב-30 או בשנה, אני לא יודע באיזו הזדמנות, נתפסף כולנו יחד, לזכרו, ואז נספר סיפורים באמת מצמררים, מעניינים, על פי ההלכה, הכל בעיתו ובזמנו. אז היום מה שנשאר זה לפני שאנחנו נפרדים מאבא, לומר שאנחנו מאחלים כולנו לאמא שהיא תהיה חזקה, בריאה,
שהקדוש ברוך הוא ייתן לה כוח להמשיך להיות צעירה לנצח, ולאבא, אנחנו נלווה אותך עם ראשית כל בקשה לסליחה ומחילה, אם חס ושלום לא נהגנו בך כפי שצריך במשך כל ה-14 שנה של המחלה. זה לא היה בכוונה, ובוודאי היום, בוודאי ב-12 שעות האחרונות, שאנשים אומרים, לא הייתם צריכים, תתנו לו לנוח, לא. עשינו מה שחשבנו שהדבר הנכון לעשות. אז אם טעינו, אבא סליחה ומחילה, ואנא תהיה מליץ יושר, לא רק לנו, לאמא, לילדים, לנכדים, אלא לכל הידידים שלך כאן, כל ה... באמת, יש כאן ידידים ש... ידידים של ההורים כבר 40 שנה, 50 שנה, ואפילו מי שהכיר אותם רק כמה שנים, מחותנים חדשים, יודעים שהם אנשים מאוד מיוחדים, וכולנו זכינו. אז אבא, לך לשלום, ותנוח על משקפה בשלום, ותזכה לקום, פצע ימין, ומביא למוות לנצח, ומחה השם דימה מעל כל פנים. Thank you.
חתם, תשמחתם ונחמתם, תמירם ואמר, גימו אמן. היי שלמה רבה, מן שמעיה, חיים טובים עלינו, בכל ישראל, גימו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו, בכל ישראל, גימו אמן. נהג ירושלים, כל יוצאי חלציו, הבנים, נכדים או נכדות, לא ילכו אחר המקדש. בואו נזדרז כדי שלא נעכב אותה. They sing today because they're going to say Kaddish. Yeah. Somebody's gonna say Kaddish there. Amen.
ישראליון בצל שדאי שלוינון אוי מר לאדוינוי מחסי ומצודוס אלוהי אבטס בוי כי הוא יצי לכו מפח יקוש מדבר הבוי ורוסו יוסף לוח ושחס ינופו תחסת סינו וסויחי לו עמיתוי לא יסירו מפחד לא ילומי חיצו ופיוי מום מדבר בוי ויעלוי מכתב יושודת צורויים בואי מצדכו אלף ורבבו מימינכו ולכו לא יגוש רק בעינכו סבית ושיעור מס רשויים תראה כי אתו אדינו ימחסי אליוי נשמתו מאוינכו לא יישאו נאילכו ונגע לא יקרב באוהלכו אם הלוכו יצא ולא חושב right next to Tsippy. Right next to Tsippy. Oh, there's a set. Right. ניסן לא אומרים. מה אתה אומר? קדיש רגיל. עכשיו? יתקדר ויתקדש שמי רבה בימד יברח ירוצי וימליך מרחותי יצמח בקוני וקרב משיחי בחיי חון וביומי חון ובחיי לכל בית ישראל בגלה ובזמן קריב וירו עמי יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי יומיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתרסה יתאדר ויתעלה ויתעלר שמי דקושה בריחו לילה מכל ברכתה ושירתה תשברתה ונחמתה דמירה בימה ימרו אמן יהי שלמה רבה מן שמיה, חיים טובים עלינו, הכל ישראל וימרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו, ועל כל ישראל וימרו אמן. והנכדים יכולים לבוא לברכה.
Thank you.
מכתום לדובי שומרני כי זוסי סיבוב אומרת לה דוי דוי אדוי נוי אוטוי ועשי בלו לכו לקדוי שאים אשר באורץ אימו ועדירי כוכב ציבום ירבו עצבו איסו מאחר מור ולסי חיסכם מידום ולסו איסו איסו מאסו סייס אדוי נוי מנס חרשי כוי שעדותו מרקוי רולי אבולים נופלו לי בנימים אך נחלס שופרו אלוי אבוי חס אדוי נוי אשר יורצון יפרי גוי דוד קדש מי רבה ירד עברה חירותי וימריך מלכותי ומחפו קנה וקרה משיכה חייכון ובמכון וחייתו בית ישראל בגלה ובזמן קריב עברו אמן רבם ובורך לעולם ומי יום היה יתברך וישתפך ויתפר ויתרומם ויתנשא יתאדר ויתעלה ויתעלל שמי תקודשה ברכו לילה מכל ברכתה ושירתה תושפרתה ונחמתה תמירם בימה ואמרו אמן יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן עושה שלום במומה, והוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. רב חיים אליעזר בן רבי יהודה, בשם החברה קדישה, בשם המשפחה, הקרובים, הידידים והמלווים, אנו מבקשים ממך סליחה ומחילה, שמא חס וחלילה פגענו בכבודך, הן בטהרה, בנשיאת המיטה ובתיקון הקבר, אנא סלח לנו כי אין זו אלא שגגה. החברה הקדישה נהגה איתך כמנהגי ירושלים עיר הקודש. היינה מליץ יושר עבור משפחתך, קרוביך וידידיך ועבור כל כלל ישראל בכל תפוצות ישראל. ויתן השם ויבולה המוות לנצח ומחה השם אלוקים דמעה מעל כל פנים. ובא לציון גואל במהרה בימינו לך בשלום ותנוח בשלום ותעמוד לגורלך שנצא מחוץ לחלקה באזור הכביש נעשה שתי שורות גברים לניחום הבינים לבנים את האישה מנחמים במשפחה לאחר מכן תפילת מנחה סמוך לבית ההלוויות I don't know where they're going. I don't know.
יש שוקת לנטילת ידיים בפינה, מיד לאחר מכן תפילת מנחה. Yeah.
If you tell me how to turn it off, I'll turn it off. You that? Tell me how to turn it off, I'll turn it off. I'm going to turn it off. I have to do it from here. Thank you very much. Joseph, really, thank you so much for coming. Shalom to God, son. Thank you. Okay, let me do this. Recording turned off. Time to run to the kids. Okay. They got so big. Oh, thank you. Yeah, they did. I have to turn off here. You want me to make it lower? So you can get to it. Yeah. So you know that this one's not working, right? No, no. Okay. I guess that's why you have five others. Still says live, yeah. Yeah, I'll give it a second and turn it off.